מכבי חיפה ומכבי תל אביב משחקו את המשחק הראשון בסיבוב המוקדמות השלישי של ליגת האלופות ושל הקונפרנס ליג, ומשיגות תוצאות טובות במשחקי חוץ מביאות את ההכרעה לישראל, שזה כבר דבר טוב. ואני רוצה דווקא להתחיל במשחק הראשון של מכבי תל אביב עם לרנקה, לפני שאני צולל יותר לעומק במשחק של מכבי חיפה. משחק שהתוצאה בו לדעתי מאוד משקרת. מכבי תל אביב שיחקה הרבה יותר טוב לאורך רוב המשחק, למעט הדקות הראשונות שלרנקה הייתה קצת יותר טובה והגיעה לכמה מצבים מנייחים. מכבי תל אביב הייתה משמעותית יותר טובה, למרות שבדרך כלל אני פחות אוהב לדבר ולנתח שופטים. אני חושב שכאן היה משהו קיצוני, כי רק במחצית הראשונה היו ארבעה מהלכים שבהם מכבי תל אביב הייתה צריכה לקבל פנדל ברור. אז נגיד ובדקה החמישית בהכשלה על דן ביטון עוד אפשר להבליג, אפשר להגיד שמזווית מסוימת באמת דן ביטון תפס את אחד הבעלים, שימו לב, בגב, אז בסדר, זה לא פנדל. אבל חצי דקה לאחר מכן דן ביטון מוכשל בבירור ברחבה, למרות שתהרגו אותי, אני לא מבין למה יונתן כהן עזב כאן את הכדור והשאיר אותו פשוט לבד, גם אם הוא היה הכי בטוח בעולם שזה פנדל, טיבת הכדור לשער. אבל זאת הכשלה ב-100%, זה פנדל, איך אפשר לפספס את זה? בדקה 26 פספסו עוד יד ברורה, ממש מתחת לאף של הכוון, כאילו הכי ברור שיש. למרות שגם כאן, אתם יודעים, אני לא שופט, היד היא ברורה, אבל יכול להיות שבגלל שזה לא מונע איזשהו מהלך של מכבי תל אביב, אבל מה יגידו על המהלך הזה של דור פרץ שנכנס כאן לרחבה ונתפס בבירור מאחור? וכל ארבעת המהלכים האלה נמצאים בזווית מצוינת בשביל הכוון שנמצא למטה. מוזר מאוד שהוא לא ראה אף אחד מהם. בקיצור, מוזר מאוד, ולא צריך להתעכב יותר מדי על השיפוט, אבל זה מוכיח פעם מי יודע כמה שוואר זה כלי הכרחי בכדורגל שעוזר מאוד לקבלת החלטות. אם יש כאן את הוואר, מכבי תל אביב מקבלת לפחות שני פנדלים במהלך המחצית הראשונה. ועדיין, מכבי תל אביב הראתה שהיא יותר טובה, וכל פעם שהיא שיחקה דרך המרכז היא הראתה כמה המרכז הגנה של לרנקה חלש. שימו לב כמה ערן זהבי נשאר פנוי כל כך הרבה פעמים במהלך המשחק, במצבים שהוא בדרך כלל שם אותם באחוזים גבוהים מאוד, אבל לצערנו הכדורים לא נכנסו לו במשחק הזה. אבל רק ההצטרפות של דור פרץ מאחור כל פעם להתקפה, שזה משהו שמכבי תל אביב עושה מתחילת העונה הזאת באופן סיסטמטי, זה משהו שלרנקה פשוט לא ידע איך להתמודד איתו. בערב קצת יותר חד שבו לזהבי הכדורים נכנסים קצת יותר טוב על הרגל, הוא גם מסיים את המשחק הזה לפחות עם שער אחד, מה גם שהוא יכל בחלק מהמצבים אולי תיאורטית למסור, אבל לאורך כל הקריירה שלו הוא לא מסר הרבה מסירות כאלה, והוא שם המון שערים מהטווחים האלו. בעניין הוא שמתחילת המחצית השנייה מכבי תל אביב שטפה את המגרש, כי אם זהבי לדוגמה בתחילת המחצית 20 שניות בתוך המחצית משלט על הכדור כמו שצריך, אין לדעת איך ההתקפה הזאת נגמרת. אבל זה עוד סימן אחד מיני רבים כמה כל פעם שמכבי תל אביב שיחקה דרך המרכז ההגנה של לרנקה הייתה פשוט חלשה, ולטעמי מכבי תל אביב פשוט הייתה נאיבית שהחמיצה כל כך הרבה מצבים. ערן זהבי התנהל בחופשיות, וגם שהוא לא התנהל בחופשיות ובלמים יצאו אליו, דור פרץ הגיע מהקו האחורי ויצר פשוט ברדק במרכז ההגנה שלהם. לי אישית זה גורם להרבה אופטימיות לקראת הגומלין, כי אני חושב שמכבי תל אביב פשוט קבוצה טובה יותר מלרנקה עם כל המגבלות או המגרעות שלה. כל פעם שהיא שיחקה מהר ההגנה של לרנקה פשוט לא ידע איך להגיב. שימו לב כאן למצב נהדר של מי אם לא שוב דור פרץ, שבועט ממצב מעולה לידיים של השוער, והכל מתחיל בכלל מהוצאת כדור מהירה של דניאל פרץ אחרי כדור קרן. ודניאל פרץ זה בכלל סיפור בפני עצמו, כי הוא שוב גנב את ההצגה עם עצירת פנדל גדולה. גויגון גם לדעתי היה אחד מהמצטיינים במשחק הזה, אבל מכבי תל אביב יכולה להיות אופטימית. בסוף היא הגיעה להרבה יותר מצבים במשחק חוץ שהיה אמור להיות על פנם משחק חוץ לא קל בכלל, ובתכלס לרנקה השיגה את השער שלה משום מקום אחרי כדור ארוך, טעות בהגנה, קורה. אבל מכבי תל אביב בסוף במשחק אחד בבלומפילד צריכה לדעתי לעבור את לרנקה, זאת השורה התחתונה. קצת מאכזב שהיא לא חזרה עם הניצחון, כי אם היא הייתה מנצחת כאן זה היה מכריח את לרנקה לפתוח את המשחק ולצאת להתקפה מהשנייה הראשונה בבלומפילד, ואז ההגנה שלה בכלל לדעתי הייתה מסננת והעניין היה נגמר. אז הכל כאן עדיין כביכול פתוח, אבל אני עדיין מאמין שמכבי תל אביב עולה. מכאן נעבור למכבי חיפה שמנצחת 2-1 במשחק חוץ, ניצחון סופר חשוב, כי בדומה אבל שונה למה שאמרתי על מכבי תל אביב, כרגע ברטיסלבה בניגוד ללרנקה תצטרך להגיע לסמי עופר ולתקוף מהשנייה הראשונה ולצאת קדימה בשביל לנסות להשיג את השוויון בסיכום שני המשחקים. עכשיו כמה דברים שאני אהבתי לראות, קודם כל העובדה שחלילי גם במשחק הזה פתח בהמשך למשחק הקודם, הוא לא פתח כאן בתור חלוץ שני אלא הוא פתח בתור שחקן כנף, אפשר לראות את זה כאן בפת החום, והוא גם בישל את השער הראשון לפיירו בצורה נהדרת. אבל שנייה לפני שהשער התחיל אני רוצה לדבר על איתמר ניצן, כי איתמר ניצן מקבל הרבה השמצות, חלקן גם בצדק חלקן לא, אבל בשער הראשון יש לו חלק לא קטן, וזה אולי ייראה לחלקכם איזה משהו שהוא שולי, אבל אני רוצה להחזיר אתכם 10-15 שניות לפני השער. קודם כל, בגלל שהקו הגנה של מכבי חיפה משחק כל כך גבוה, איתמר ניצן צריך הרבה פעמים לצאת מהשער, לא הרבה שוערים אוהבים לעשות את זה, ולצערי בתור מה שנקרא סוויפר קיפר, זאת אומרת שוער שגם מטטה ומנקה כדורים שמגיעים, כדורי עומק שמורים בעיקר לחפות על יציאה גבוהה של שחקני ההגנה, ולפעמים יש כדורים קלים, אבל לפעמים כמו בדקה הרביעית יש כאן כדור שאם איתמר ניצן לא ממוקם בו בצורה הטובה ביותר, אנחנו מדברים פה ממש 15 שניות בערך לפני השער של מכבי חיפה, יש כאן כדור עומק שניצן
יוצא אליו, והוא מכסה כאן הרבה מאוד שטח, כי הוא נמצא מאוד רחוק מהשאר. לא הרבה שוערים אוהבים לשחק באזורים האלו. ויכול להיות בכלל שזאת הוראה של מאמן, כי הם משחקים עם קו הגנה גבוה, אני לא יודע. ככה או ככה זה מהלך שהיה יכול להיגמר אחרת לגמרי, אם הוא לא היה ממוקם נכון, והנה שימו לב, בפסט פורוורד קדימה, ממש כמה שניות לאחר מכן, קורנו מרים את הכדור, וכולנו יודעים בסוף איך זה נגמר. עכשיו, ברור שלאיתמר ניצן יש גם בעיות, בעיקר במשחק הגובה. השער במשחק הזה לא היה באשמתו. שכן היה כמעט באשמתו, זה השער השני שסלובן הייתה יכולה לכבוש, עם עדיפה מאוד מוזרה עם הרגל בדקה 24, אבל מעבר לזה, אני חושב שהיה לו משחק טוב. מי שעוד שיחק טוב והיה מאוד מאוד חשוב, בטח בהיעדרו של צ'רון שרי, זה דיה סבא. כשדיה סבא משחק ללא צ'רון שרי, לתחושתי הוא יותר טוב, ואני דיברתי על זה גם בסרטון שעשיתי בשבוע שעבר, כי הם ממש אוהבים לשחק על אותם עמדות. גם השער של סבא הגיע בדיוק מהעמדות ששרי אוהב להגיע אליהם, ובדיוק מהמקומות שהוא אוהב לקבל בהם את הכדור. ודווקא כששרי לא נמצא, הוא יכול להגיע לאותן מקומות בחופשיות, ואין אף שחקן שנמצא על העמדות האלה ומחפש את האזורים האלו. וככה גם בשער השני הוא הגיע לאזור שבו הוא מאוד אוהב לקבל את הכדור, ובדרך כלל מסתכל על ההגנה והולך לאזורים שבהם ההגנה לא שומרת. זה מה שהוא עשה גם הפעם, ועם צ'יפ נהדר לפינה הרחוקה הוא מעלה את מכבי חיפה ל-2-1. כדור לא חזק, מאוד מדויק, ודיה סבא יודע לייצר מספרים. ראינו את זה גם בעונה שעברה במכבי חיפה וגם בעבר בקבוצות אחרות שהוא שיחק בהם. ומעבר לזה צריך לדעתי לתת קרדיט למשחק ההגנה של מכבי חיפה, סק וגולדברג. גולדברג היה מצוין לדעתי, היה לו הצלה מאוד חשובה, הצלה כפולה בדקות האחרונות שמנע ממכבי חיפה לחזור לשוויון. על מה שאני קצת לא הבנתי אצל מסי דגו זה למה להתעקש על פיירו כל משחק מההתחלה עד הסוף. פיירו יש לו את האיכויות שלו, יש לו את הדברים שהוא מביא למשחק, אבל במשחק הזה לדעתי מהמחצית השנייה הוא היה כמעט ולא רלוונטי למשחק של מכבי חיפה, כי מכבי חיפה הייתה צריכה להתבסס יותר על התקפות מעבר, ולתחושתי ההגנה של ברטיסלבה הייתה מאוד מאוד רעועה, כי הם רצו מאוד להשיג את השוויון, בטח במשחק ביתי שלהם. ודווקא שחקן כמו דין דוד בחוד, עם המהירות שלו, שיכול לקבל כדורים לשטח ולא חייב לקבל אותם לרגל, היה יכול להיות הרבה יותר יעיל עבור חיפה. אבל זו דעתי האישית, כמובן יכול להיות שאני טועה, ובסוף, בשורה התחתונה, זה לגרם הצרות של השירים, כי מכבי חיפה מנצחת, אז מה זה משנה? בסוף, פיירו, דין דוד, זה לא משנה, כל עוד הקבוצה משיגה את הניצחון, מביאה את ההכרעה, בסופו של דבר לסמי עופר, בדרך אולי בתקווה לפלייאוף, משם אין לדעת איך הדברים יתגלגלו. וכמובן, לכל מי שדאג, לא נסיים בלי השאלה הכי נשאלת לאחרונה, מה קורה עם נקודות הדירוג שלנו בתור מדינה? אז אנחנו עדיין במקום ה-16, השגנו כרגע 0.375 בשני המשחקים האחרונים, בגלל שמכבי חיפה השיגה נקודה עם הניצחון שלה, ומכבי תל אביב השיגה עם התיקו שלה חצי נקודה, שזה הופך להיות 0.125, ולכן אנחנו כרגע רחוקים רבע נקודה מנורווגיה וחצי נקודה מאוקראינה במקומות 15-14, אבל כמובן שזאת רק ההתחלה של העונה האירופית. יש כאן עוד הרבה קבוצות שיעשו עונות אירופיות ארוכות, וגם מכבי חיפה תעשה עונה אירופית ארוכה. השאלה, האם מכבי תל אביב, ואולי לכו תדעו גם הפועל באר שבע, למרות שקשה לי מאוד להאמין עם ההגרלה הקשה שהיא קיבלה, אבל אם מכבי תל אביב תגיע לבתים של הקונפרנס ליג, זה יכול לתת לנו בוסט מטורף בנקודות הדירוג לקראת העונה הבאה. אז חברים, תנו לדעת מה אתם חושבים בתגובות. תודה רבה שצפיתם, ועד כאן הסרטון הזה. יאללה ביי. אז אם הגעתם עד לכאן חברים, כנראה שאתם אוהבים את התוכן, אז אל תשכחו להירשם לערוץ, לפרגן בלייק, לפתוח את הפעמון כדי לקבל התראה, ואני אראה אתכם גם בסרטונים הבאים.